לי קוראים אגם, לי קוראים ליאל. והיום, כמו שאתם רואים, אנחנו בחוץ. תראו, זה בחוץ. והיום, איפה שדודה שלי גרה. והיום אנחנו הולכים לעשות לכם סרטון. סרט יותר נכון. כן. אין בוא לנו... נעשה. אנחנו עדיין לא יודעים איזה סרטון אנחנו נעשה, אז בואו נתחיל. יואו, מצלמה, איזה מגניב. לי קוראים אגם, יש לי ערוץ יוטיוב, והיום אני הולכת לעשות לכם סרטון, סיפור, על חבר מאוד טוב שלי. אז אם אתם רוצים לדעת איך זה קרה, בואו נתחיל. יואו, יאללה. שלום, לי קוראים ליאל, והיום באתי מאילת, זה רחוק. עכשיו באתי מאילת עם אמא שלי, כי אני היום באתי עם סבתא שלי שהיא גרה שם. טוב, אני צריך ללכת, ביי. שרואים, הסרט הזה רק מתחיל. טוב, כמו שאתם רואים, אז הילד והילדה נתקעו, אז בואו נמשיך. אני הולכת, ביי. יואו, למה הילדה הזאת צעקה עליי? מי? זה לא טוב.